שלום לכולם, ברוכים הבאים. בסרטון הבא אדגים לכם איך באמצעות מערכת הג'נרל טרייד, מערכת הג'י טרייד, אני יכול כסוחר שסוחר במניות בוול סטריט לעשות שורט, בעצם פעולת מכירה בחסר על כל מניה שאחשוק בה. עכשיו, מבחינת שורט באיקוויטי, צריך קודם כל להבין איך שורט עובד. שורט עובד בצורה כזאת שבמידה ואני רוצה לבצע שורט על מניה מסוימת, אני צריך לבקש מהברוקר שלי בעצם השאלה של מניות כדי שאני אוכל להתכסה עליה בהמשך, ויש פעמים שאו לברוקר עצמו או שאין מכסה מספיק של מניות, ולכן אני לא יכול לבצע שורט על מניות מסוימות. אבל בעצם בג'נרל טרייד, דרך הג'י טרייד, יש לנו אופציה מאוד פשוטה לעבור את זה ובעצם לעשות שורט על כל מניה שנחשוק בה. אז בואו נחדד טיפה כמה דברים. אם אני רוצה לבצע שורט במניה, אני קודם כל צריך לשים לב שיש לי את הסימן S ב-level 2, זה אומר שהמניה בעלת אפשרות לעשות שורט ואין צורך לעשות פעולה מסוימת כדי לבצע עליה שורט. ועכשיו אראה לכם איך באמצעות מערכת הג'י טרייד אני יכול לבצע שורט על מניות בלי הסימן S. זה אומר שמניות מסוימות שאין אותם באחסון של הברוקר, ופה ג'נרל טרייד באמת עשו פה צעד מבורך ונתנו לנו אפשרות כסוחרים למצוא מניות, לעשות שורט בעצם על כל המניות בוול סטריט. אז בואו ניקח לדוגמה את NTNX, אוקיי? NTNX מניה שהונפקה לא ממזמן, אז הגיוני שאין עליה שורט. כמו שאתם רואים, הסימן של ה-S הפך לסימן של מינוס. זה אומר שכרגע אם אני אנסה לבצע עליה שורט, לצורך העניין בואו נעשה פה דוגמה, ניקח פה 100 מניות לשורט במרקט, עושה פה אוקיי, אין אפשרות לבצע שורט כי זה לא מופיע בשורט ליסט. אוקיי, אז מה שאני עושה עכשיו, אני נכנס לשורט ליסט ובאמת מחפש את הסימן פה NTNX, אוקיי? כמו שאתם רואים, כבר חיפשתי את זה מקודם. לוחץ פה NTNX, רושם את כמות המניות שאני רוצה לבצע עליהם שורט. בשרס אני רושם 100, אני רוצה לעשות שורט על 100 מניות של NTNX, ושולח פקודה למערכת שנקראת Locate Symbol. אוקיי? ה-Locate Symbol הזה זה בעצם מחפש לי מניות. המערכת הזאת יודעת לחפש לי מניות, את כמות המניות שביקשתי, ולהפוך את האפשרות שאני אוכל למכור בחסר את המניות האלה. אז יש לי פה את NTNX עם 100 מניות שאני יכול לבצע שורט, רק מה שחסר לי לעשות זה ללחוץ על Accept, אבל לפני שאני לוחץ על Accept, אני רוצה לעבור איתכם על דבר שנקרא Locate Price. זה בעצם המחיר למניה שאני צריך לשלם על מנת לבצע את הפעולה הזאת. כי מה שבעצם קורה, המערכת לוחדת לי 100 מניות של NTNX שכרגע אין לנו אותם בסטוק, אין אותם באינבנטורי של הברוקר. היא בעצם לוחדת אותם במיוחד, וזה המחיר שזה עולה. כרגע זה 0.043. אני לוחץ פה Accept. כמו שאתם רואים, המניה מתרסקת אגב בכמעט 3%. קיבלתי פה פילד, מצוין. זה אומר שעכשיו אני יכול לבצע שורט על 100 מניות של NTNX. ואני אלחץ פה שורט במרקט. כמו שאתם רואים, עשיתי שורט עכשיו ב-NTNX אחרי הפעולה הזאת. כרגע זה עובד לי מצוין, וזה באמת פעולה שהיא מבורכת מבחינת ג'נרל טרייד ומבחינת הג'י טרייד. זה יתרון שלנו יש כסוחרים על מקומות אחרים. ראיתם עכשיו, כיסיתי את הפוזיציה שלי, לפני שנייה לא יכלתי לעשות שורט ועכשיו אני כן יכלתי לעשות שורט באמצעות ה-Locate Symbol. זו פעולה שהיא מצוינת, ואנחנו עכשיו באמת לא מוגבלים במסחר שלנו, ככה שזה מצוין. תודה רבה על ההקשבה חברים, אני מקווה שנהנתם. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשלוח אלינו מייל, ושיהיה בהצלחה, סחרו פשוט.